שלום לכולן, שלום לכולם, ברוכים הבאים לגפת בדף היומי, שיתוף פעולה בין ישיבת רישא בראש צורים לבין הדרן בדף היומי, ואני הרבנית יעל שמעוני. היום אנחנו נלמד נושא שקשור להלכות שבת פרופר, ובעצם נעסוק באיסור סחיטה, שעולה אגב אורחה בתוך הסוגיה שלנו. אנחנו נלמד תוספות שגם ילמד אותנו מה הבעיה בסחיטה, וגם נלמד דרכו כמה חידושים דווקא במלאכת מלבן, בגדרי קיבוץ. אז בואו נתחיל. הנושא שלנו הוא לא נמצא עמוק בתוך הפשט של הגמרא, כן, הוא מגיע אגב אורחה, אז בואו קודם כל נבין מה ההקשר, ואז ניכנס לתוך דברי התוספות. ההקשר בכלל שלנו הוא גזירת סממנים. המשנה עוסקת בגזירה זו, והיא אומרת שגזירת סממנים, שהיא הגזירה לא להשתמש בתרופות בשבת וביום טוב, שמא יבוא לטחון ולהכין, לשחוק סממנים בשבת וביום טוב, אז הגזירה הזאת היא מוגבלת. בכל מיני מקומות כן מותר להתרפות, וכאן המשנה עוסקת במקום שבו מותר לעשות כל מיני דברים. מה מותר? אומרת המשנה ככה, החושש בשיניו, לא יגמע בהן את החומץ, אבל מטבל הוא כדרכו, ואם נתרפא, נתרפא. יש לי כאב שיניים, לשתות חומץ לכאב שיניים זה לא טוב, זה רפואה, זה נראה כמו רפואה, ואני עצויה להגיע לשחיקת סממנים. אבל לטבל באופן רגיל, לאכול חומץ בצורה רגילה, זה מותר לי, לטבל טפת בחומץ ולאכול, ואם נתרפא, נתרפא, אם זה גם עוזר לשיניים, הכל בסדר, מותר להתרפא בשבת, כן? מותר שכשאני עושה משהו באופן טבעי, ואגב כך אני מתרפאת, אז מותר לי לעשות את זה בשבת. אותו דבר לגבי חשש במותניו, כן, כאב במותניים. החושש במותניו לא יסוך יין וחומץ, אבל סחו את השמן, ולא שמן ורד. מסביר כאן רש"י על המשנה מה זאת אומרת, מה זה סח את השמן ולא שמן ורד. שמן ורד הוא שמן מאוד מאוד יקר, אז בני מלכים, אנשים עשירים, משתמשים בשמן הזה סתם לטענו, ככה הם סחים. גם ככה, גם ביום חול. בני אדם רגילים, לא כל כך עשירים, משתמשים בשמן הזה רק כשהם רוצים להתרפות, ולא כשהם רוצים סתם לסוך לתענוג, ולכן אומר תנא קמא, מותר לסוך שמן, כמו שאתה סך ביום חול, ואגב כך התרפאת, הכל בסדר, אבל אדם פשוט לא ישתמש בשמן ורד, כי זה נראה כאילו הוא רוצה לרפות את עצמו בצורה ישירה, ולכן יש כאן את גזירת הסממנים. על נקודה הזאת, חולק רבי שמעון בצורה מאוד מעניינת ואומר, רבי שמעון אומר, כל ישראל בני מלכים הם. אז אנחנו רואים כאן שעד עכשיו למדנו כל מיני מחלוקות בין רבי שמעון לבין חכמים, ורבי שמעון לרבי יהודה, וכל מיני נקודות בהלכות שבת. כאן יש מחלוקת יותר ספציפית. האם אפשר להשתמש בשמן ורד שרבי שמעון מתיר לכל האדם, כל ישראל בני מלכים הם, אבל תנא קמא חולק ואומר, לא, רק למי שמשתמש בזה באופן רגיל בחול יכול להשתמש, כלומר, רק אנשים עשירים. בני מלכים ממש, בחשבון בג שלי. מה היחס בין המחלוקת הזאת של רבי שמעון עם תנא קמא, עם חכמים, לבין המחלוקות האחרות שיש ביניהם ברחבי מסכת שבת? אז כאן ממשיכה הגמרא ועושה מהלך מאוד מאוד מעניין ומפתיע, וטוענת שיש קשר בין המחלוקות האלו. תראו כאן, אנחנו עברנו לגמרא שדנה בנקודה הזאת במשנה, והגמרא פותחת בלהביא מימרה של רבי אבא בר זבדה. רבי אבא בר זבדה אומר לנו, רב, המורה רב, אמר, הלכה כרבי שמעון. שואלת הגמרא, האם ייתכן שרב פסק כרבי שמעון? עכשיו, מה זאת אומרת? רבי אבא בר זבדה אמר שרב פסק כרבי שמעון. מה זאת אומרת, האם ייתכן שרב פסק כרבי שמעון? בואו נעזר ברש"י שיבאר לנו כאן את הפסקה הזאת. ורש"י אומר ככה, למימרא דרב. מה שואלת הגמרא אומר רש"י? למימרא דרב, האם יכול להיות שכשרב פסק פה על בני מלכים כרבי שמעון, האם יכול להיות שהוא פסק כרב בכולי שבת סביר עליה כרבי שמעון? אז כאן תראו, יש גרסאות ברש"י. או שהגמרא אומרת, אם רב הקל כאן כרבי שמעון, אז הוא גם מקבל את כל הקולות שלו במסכת שבת. הוא הולך סדרתית אחרי הקולות של רבי שמעון, או שאם הוא פסק כאן עניין בני מלכים, הוא גם הולך עם כל ההלכות של רבי שמעון במסכת שבת. לא משנה כולה או חומרה, הוא הולך אחרי רבי שמעון. זה דבר קצת מפתיע שהגמרא חושבת שאם רב אמר הלכה כרבי שמעון בנקודה הזאת של בני מלכים, זה גם משליך על כל התפילות שלו בהלכות שבת. זה שאלה מעניינת בסוגיה, השאלה גם מחלוקת רש"י תוספות, אבל היא לא ענייננו, אז בואו נתקדם.
אם ככה, רבי אבא בזבתא אומר על החקר רבי שמעון, מביא מימה של רב, והגמרא בעצם שואלת, האם ייתכן שרב פסק באופן ציטונאי כרבי שמעון? אומרת הגמרא, זה לא יכול להיות. הרי יש לנו מקום אחר שרב פסק נגד רבי שמעון. מה זה המקום האחר? ואמר רב שמעי בר חייא משמי דרב, היי מסוחריה דנזיאתא אסור להדק להדוקי ביום התו. רב פסק שאסור להדק מסוחריה דנזיאתא. בא רש"י לעזרתנו ומסביר לנו את הטכני, מה זה מסוחריה דנזיאתא. גם הערוך עוסק בדבר הזה. אז רש"י כאן מסביר לנו מה זה המסוחריה הזאת. מסוחריה מלשון סכר. מה זה הסכר הזה? חתיכת בד, אומר רש"י, בגד שכורכים בברזה חבית של חרס מפני שאין הנקב שווה. אז נסביר. פעם היו שומרים משקאות בתוך כדי חרס. וכדי להוציא מתוך החרס את המשקה, החבית הייתה מאוד מאוד גדולה, אז היה צריך להכניס לתוך הברז, קצת כמו שיש היום בחביות של בירה, שאתם הולכות למסעדה או פאב, כן? אז יש שם גם ברז כזה שתקוע בתוך החבית. אבל יש לנו קצת בעיה, החרס, אתם יודעות שאם עושים בו חור, אז החור נראה בצורה מסוימת, ומכניסים לתוכו חומר אחר שממנו עשויה הברזה, אם זה עץ, או מתכת, כל חומר אחר, אז יכול להיווצר חלל בין הברז לבין החבית, יש פה בעיה בחיבור. אז פותרים את זה עם לוטק, לוקחים חתיכה של בד, ועושים סכר, כן? עושים סכר למנוע את הנזילה בקצווה, בחיבור הזה בין הברז לבין החבית. אז אותה חתיכת בד, אסור לחבר אותה ולהדק אותה ביום טוב ובשבת. למה אם רב אומר שאסור להדק את החתיכת בד הזאת, הוא לא פוסק כרבי שמעון? מסביר רש"י, אסור להדקה בנקב משום סחיטה. אם אני אחבר את החתיכת בד הזאת, אני אסחט אותה. מה הבעיה בסחיטה? את זה רש"י לא מסביר. למה זה פסיקה נגד רבי שמעון? אומר רש"י, ואף על גב דלא כמתכוון לסחוט, על מה לא סביר עליה, כי רבי שמעון בדבר שלא מתכוון. אנחנו כבר יודעות שרבי שמעון פסק בדבר שלא מתכוון, שהוא מותר. נכון? זו מחלוקת רבי שמעון ורבי יהודה. אז לכאורה, רבי שמעון על אותה חתיכת בד שסותמת את החור, לא היה צריך לאסור, כי אני לא מעוניינת לסחוט את חתיכת הבד הזאת, אני פשוט מעוניינת למנוע מהנוזלים לצאת החוצה, זה דבר שלא מתכוון, ולפי רבי שמעון הוא מותר, והנה רב אוסר את זה. כלומר, יוצא שרב לא מסכים עם רבי שמעון, כי לו היה מסכים עם רבי שמעון, היה צריך להתיר את המסוחריה הזאת. אומרת הגמרא, לא, זה לא כזו קושייה על שיטת רב, יכול להיות שרב פסק שאסור להדק, והוא עדיין חושב כרבי שמעון, למה? בהיא, אפילו רבי שמעון מודה. והבאי ורב אמות רבי, הוא מודה רבי שמעון בפסיק רשע ולא ימות. זאת אומרת, רבי שמעון שאמר דבר שלא מתכוון מותר, זה לא נכון, באופן סיטונאי. זה נכון שלא 100% ברור שזה יקרה, אבל אם ברור שבאמת הפעולה האסורה תקרה, זה פסיק רשע, ודבר הזה גם רבי שמעון אסר. מי שרוצה לחזור ולהבין מה בדיוק גדרי האיסור כאן, שתחזור לשיר של הרבנית חנה משבוע שעבר, שעסקה מתי בדיוק אסור בדבר שלא מתכוון בפסיק רשע. עד כאן זה ההקשר בתוך הסוגיה. אבל אגב, כל הסוגיה הזאת גילינו שיש איסור שקוראים לו סחיטה, נכון? ואנחנו רוצות להבין מה האיסור הזה, מה הגדרים של האיסור הזה, וכאן התוספות נחלץ לעזרתנו, ובאמת המסוחריה הזאת היא מאוד מאוד מפורסמת, מופיעה בכל מיני מקומות, ועכשיו תוספות יבהר לנו מה בדיוק קרה כאן, ולמה יש בכלל איסור בסחיטה בשבת. אז מתחיל התוספות ואומר לנו משהו מאוד מאוד חשוב. שימו לב, שימי לב, הוא אומר לי יעל, שימי לב, שמדובר כאן על חבית של שחר ולא של מים. בואו נראה. אומר תוספות ככה, היי מסוחריה דנזיאתא, אסור להדקה ביום התו, התוספות קורא לזה מסוחריאתא, כן, הייתה לו שם גרסה טיפה אחרת במילה. פירוש, סתימת גיגית של שחר, אסור להדקה משום סחיטה, כדי פירש בקונטרס וכן פירש רך. אז רש"י לא הסביר לנו שמה שיש שם בתוך החבית זה שחר, אבל תוספות אומר לנו, החבית הזאת של החרס, מה שמוכל בתוכה זה לא יין, זה לא מים, אלא זה שחר. למה זה כל כך אכפת לי? הוא אומר תוספות, רגע, אבל איסור סחיטה בדרך כלל מופיע במים. למה פה אנחנו מדברים על שחר? ותוספות שולח אותנו כמה דפים קדימה ואומר לנו, כשתקראו עוד כמה דפים קדימה, אתם תראו שיש גזרה מיוחדת לגבי סחיטה במים. אף על גב זה לא אשכחן דעה וחייש לסחיטה, אלא גבי מים, כדי אמר בפרק ואלו קשרים, כמן, דף קוף י' ג', גבי המלך בשבת, ובגב המת המים, דאמר לנחות במים, עת על ידי סחיטה.
אז בעצם סחיטה היא נמצאת עוד כמה דפים קדימה, בהקשר של מים. אבל לגבי יין, אומר תוצאות, לא גזרים להם משום סחיטה. כדי אמר בפרק תולין, בדף כופלה מתת, מסננים את היין מסודרים. אז הנה, כבר התוספות עוזר לנו להבין סוגיות בהמשך הפרק. התוספות אומר, לגבי סחיטה במים יש גזרה, אסור לעבור באמת מים גזרה שמה תסחוט. ולגבי יין התירו לסנן יין מהשמרים שלו על ידי בגד, ולא אמרו שצריך להיזהר לא לסחוט. אז רגע, האם זה אומר שסחיטה זה רק במים ולא במשקים אחרים? אבל אז זה לא מסתדר, כי הסוגיה שלנו דיברה על חבית של שחר. אז מתי יש איסור סחיטה? ממשיך התוספות ומבאר בפסקה הבאה. עכשיו, כדי להבין את הפסקה הזאת, צריך לקרוא כל יום את סוף הפסקה, אבל רק אחר כך את תחילתה. בסדר? אז תוספות כאן מתחיל ואומר, ותמה, משום דין אדם חושש לסוחתו, כיוון שעל ידי סחיטה אינו יכול לנקותו מריחו וחסותו, גם אין דרך לסחוט בגד לצורך משקה שבו, אבל מכל מקום אסור לסחוט, תחיסחתו להם מתלבן הבגד קצת, ואו הם מחבס, או משום מפרק כמו סוחט זיתים וענבים. אז בואו נבין את התוספות מסוף דבריו לתחילתם. תוספות בעצם אמר לנו שיש שתי בעיות שונות בסחיטה. הבעיה הראשונה שיש בסחיטה היא מפרק. מה זאת אומרת? שיש לי בגד שאוגר בתוכו איזשהו חומר, זה לא משנה עכשיו אם זה יין או מים או כל דבר אחר. אם אני מעוניינת לסחוט החוצה את מה שנמצא בתוך הבגד, אני עוברת על איסור מפרק. מה זה איסור מפרק? מפרק זה תולדה של דש, זה אחד מתוך כל המלאכות של ברירה, שאנחנו מוציאים חומר מתוך חומר, ולכן, אם אני לוקחת, רוצה להעביר יין ממקום למקום, בעצם מספיגה אותם בתוך בד, ואחר כך סוחטת את הבד הזה לתוך הכוס, עברתי על איסור מפרק, כן, כי אני בעצם סחטתי, פירקתי את היין מתוך הבגד. אז זה איסור מפרק, שעליו בעצם עוברים כשסוחטים את החתיכת בד הזאת שמחוברת לתוך הברזה. הרי אני לא רוצה שהיין ילך לאיבוד, והחתיכת בד הזאת סופגת לי את השחר, ואם אני אסחט אותה, בעצם הטיפת שחר הזאת תחזור פנימה לחבית, ואני ארוויח, כך אני שומרת על השחר בתוך החבית, ולא מבזבזת אף טיפה. אני אפילו יכולה לשים שם כלי מתחת לאזור שמטפטף ולשמור על הנוזלים שנכנסו לתוך חתיכת הבד הזאת. זה איסור סחיטה במשקים אחרים. וחוץ מזה, יש גם איסור מלבן. שהאיסור מלבן הוא נמצא במים, כן? הרי מים עוזרים לי גם לחבס בגד, ולכן כשאני סוחטת בגד ממים, אז אני גם מנקה קצת את הבגד, ולכן אני עוברת על איסור מלבן. יוצא שיש לנו שני איסורים בסחיטה, גם מלבן וגם מפרק. אז אחרי שראינו שיש פה שתי איסורים, אנחנו צריכים לחזור ולשאול, אם באמת זה אסור לסחוט גם את הסודרים האלו שמסננים את השמרים, וגם את החתיכה הזאת שיש לנו כאן, המסוחריה הזאת, הסכר הזה מהבד, למה לא גזרו חכמים גם על המשמרת של היין? זאת אומרת, למה הם לא גזרו שאסור בכלל להרטיב משהו ביין או בשחר? למה הם רק אסרו לסחוט? אז כאן מסביר התוספות את טעמה. למה לא גזרו על יין ועל שחר? משום דאין אדם חושש לסוחתו. כיוון דעל ידי סחיטה אינו יכול לנקותו מריחו וחסותו, גם אין דרך לסחוט בגד לצורך משקה שבו. אומר תוספות, יש איסור תורה, כן, של סחיטה, גם בברזה. אז למה אין פה בעצם איסור אפילו שהבגד ייגע ביין? כי לא גוזרים חכמים במקום שאנשים לא מתנהגים ככה באופן רגיל. באופן רגיל, אנשים לא סוחטים מלכתחילה את הסודר כדי להרוויח את היין בתוכו. ולכן לא צריך לגזור. אבל אם תבוא ותסחט, אתה תעבור על האיסור. ולכן, במים, שככה בני האדם מנקים את הבגדים שלהם אסור גזרה, אבל ביין ובשחם לא אסור גזרה. עכשיו ממשיך התוספות ואומר, אם אני צודק, שבעצם יש איסור גם במים וגם ביין, ובמים יש גזרה תמיד, כי אנחנו מפחדים שאנשים יסחטו. זה לא מסתדר עם כל מיני סוגיות אחרות. שתי סוגיות אחרות. אז מקשה התוספות גם מיומה וגם עם ביצה, וכאן אמרנו שהתוספות עשה את השס ככדור, ולכן הוא יכול להקשות לנו מכל הסוגיות האלו. מה הקושיות של התוספות? קושיה הראשונה. ואם תאמר בפרק בתרא דיומא הולך להקביל פני רבו, פני אביו ופני מי שגדול ממנו עובר עד צווארו במים ואינו חושש. לפני רגע אנחנו אמרנו שיש גזרה
שאסור להיכנס לתוך אמת המים, שם הישחה. והנה, ביומה, אומרים לנו שמותר, מי שהולך להגביל פני רבו, פני האביב, או פני מי שגדול ממנו, עובר הצווארו במים, אינו חושש. עוד מקום שאנחנו רואים שפתאום אין גזרה במים, אפילו במים, לא רק ביין. בפרק כמה, בפרק בתר דביצה, דף י"ח, עמוד א', גבי תבילת כלים בשבת. נדע שאין לה בגדים מערמת וטובלת בבגדיה. מה המצב כאן? נדע, היא טובלת גם כדי לאכול בטהרות, כן? יש כמה סיבות שרוצים להיטהר. עכשיו, אם אין לה בגדים אחרים, טהורים, שהיא יכולה להתלבש בהם, מותר לה לטבול עם הבגדים שלה, וככה יש לה גם בגדים טהורים. אפילו שאת הבגדים בפני עצמם אסור לטבול, כי זה תיקון כלי בשבת. לא גזרין, הדיל מעט על ידי סחיטה. בעצם מה את עושה ואומר, רגע, למה אמרנו שדווקא במים יש איזושהי גזרה מיוחדת וחוששים? הנה אנחנו רואים שזה לא באמת נכון, יש לנו שני מקרים שבהם לא גזרו במים, לא רק ביין לא גזרו, גם במים לא גזרו. אומר את עושה תשובה מאוד מעניינת, יש לומר, זה מצווה שאני. שני המקומות האלו אנחנו מדברים על מצווה, יכול להקביל את הרבו רב הרגל או התהרה, אז פה מותר. אז מה גילינו עד עכשיו בתוספות? איסור סחיטה הוא איסור דאורייתא, או משום ליבון או משום מפרק. עליו עשו חכמים סייג, רק במים, כי דרך בני אדם ללבן במים. אבל הסייג הזה הוא סייג לא רחב, כיוון שברגע שיש מצווה, מותר לעשות את הדברים האלו. מצווה כאן תתגבר על הגזרה, שזה עיקרון מאוד מאוד מעניין, שצריך לחשוב מה אומר מסברה, יכול להיות שכשבן אדם עושה מצווה, אז הוא יותר מודע באופן כללי למצוות, והוא יזהר ממילא גם בהלכות שבת יותר, אנחנו לא צריכים לגזור עליו. אבל אם הוא פועל לא בתוך מסגרת של מצווה, יש חשש שהוא יבוא לשחות ולעבור גם על איסורי דאורייתא. עד כאן השלב הראשון של התוספות שעסק בגדרי הגזרה שמא ישחות. עכשיו נתקדם קדימה לגבי עוד דברים במלבן. ממשיך התוספות ומקשה קושייה במקום אחר. עד עכשיו הוא הקשה קושייה על הגזרות, עכשיו הוא מקשה קושייה על גדרי כיבוס בעצמו. עד עכשיו אמר התוספות שמה זה כיבוס, מה זה מלבן, מה זה סחיטה, זה איסור כיבוס, ואיך עושים איסור כיבוס? שסוחטים. אומר התוספות, רגע, אבל יש לי סוגיה בסבכים שאומרת שהאיסור של כיבוס הוא לא רק כשאני סוחט, הוא אפילו בשריה במים. ואם תאמר, היך שרי האטם, להיכנס בבגדיה, ונדע נמי, איך תובלת בבגדיה, איך אנחנו מתירים לאותו אדם ללכת בתוך המים, אנחנו מתירים לנידה לטבול בבגדיה. נימה שריעתו זהו כיבוסו, כדי אמרים להם בזבחים בפרק דם חטאת. אם תפתחו שם את הפרק, אתם תראו שהגדרת מלבן היא לא רק בסחיטה, היא גם סתם בשריעה במים. אומרים להם שאם אתה שורה בגד במים, כבר עוברים על האיסור. אז אי אפשר לומר שמצווה שאני מבטל איסור תורה, כן, איסור תורה של ליבון. אם שלעתו זהו כיבוסו, איך היא תראו ללכת במים ולטבול בגדים לצורך מצווה? אנחנו לא עוסקים בו באיסור דרבנן, זה לא שמה איסחות, אלא זה איסור מלבן ממש, ראיתו זהו כיבוסו. עונה התוספות שתי תשובות, ובתשובות האלו יש כאן חידושים מאוד מאוד חשובים לגבי גדרי כיבוס בשבת. תשובה ראשונה, דווקא היחדיק הטיפה דם או תינוף, אמר שריעתו זהו כיבוסו, ובהכי מיירי בפרק דם חטאת. מה זו התשובה הזאת? סייג ראשון לגבי מלבן. אכן מלבן איסור כיבוס הוא גם בשריעה במים. אבל זה רק כשהבגד מלוכלך. דווקא היחדיק הטיפה דם או תינוף, אמר שריעתו זהו כיבוסו. אבל אם הבגד נקי, אפשר לשרות אותו במים. רק בגד מלוכלך, אסור לשרות אותו במים. תשובה ראשונה של התוספות. עוד תשובה, הוא מצא רים, הוא גא בספר הישר, דלא אמר שריעתו זהו כיבוסו בעינו, בדבר שאינו כי אם לכלוך, כמו סיפוק באלונטית וכינוח ידיים במפה, ואני שהולכים במים עם הבגדים, וגם בדרך לכלוך ולא דרך ניקיון, ועל תינוק שלכלך בגדי אמו במי רגליים ולזרוק עליו מים, דשריעתו זהו כיבוסו. הרי אומר שהוא מצא בספר הישר עוד גדר מאוד חשוב על כיבוס. לא, שריעה היא לא תמיד כיבוס. אם שורים במים נקיים, זה כיבוס. אבל אם שורים במים מלוכלכים, זה לא כיבוס, זה תינוף. אז דרך תינוף לא נאסרה, כי זה לא כיבוס. כיבוס צריך להיות לנקות, לא ללכלך. אז אנחנו מגלים שיש כאן שני סייגים, שני דיוקים בגדר מלאכת מלבן.
מלבן זה גם שריעה. אבל לשרות בגד נקי זה לא מלבן, כי בגד נקי לא צריך ללבן אותו, ממילא השריעה שלו זה לא ליבון. וגם מותר להרטיב בגד במשהו שמלכלך, כי זה גם לא ליבון, זה דרך תינוף, וזה לא דרך ניקיון. נסיים התוספות בדיון מאוד מעניין בין לי לבין רבנו תם, על נושא מיוחד ומעניין, אני חושבת, ויקח לנו לנשים, שימו לב. ושמע הרי מפי הנשים, שיתיר רבנו תם ליטול ידיה ולקנח ידיה בבגד, כיוון שהוא דרך לכלוך, כדי שתוכל להתפלל ולברך. רבנו תם, היה לו שק לבטל עם נשים, נשים באה לרבנו תם ואמרו לו, תראה, אנחנו רוצות לברך ולהתפלל, ויש לנו תינוקות, אנחנו מחזיקות אותם, ובאמת הם לפעמים עושים עלינו פיפי, כן, מי רגליים. יש איסור בתפילה להתפלל במי רגליים, גם אם הם ספוגים בבגד. הדרך כן להתפלל היא לבטל את מי הרגליים, וביטול של מי רגליים זה בלשים בתוכם קצת מים, או רביעית, או אפילו פחות, כדי לבטל. הביטול הזה לא מפיג את הריח ולא מכבס את הבגד, אבל הוא איזשהו גדר הלכתי שמאפשר לי שאני לא מתפלל מול מי רגליים. והתיר רבנו תם לטול ידיים ולקנח בבגד, כיוון שהוא דרך לכלוך, כדי שתוכל להתפלל ולברך. רבנו תם בא ואומר, בסדר, בואי תנקי את הידיים שלך, תנגבי בבגד, אנחנו אמרנו שזה דרך לכלוך, ששמים מים בתוך הבגד. על הדרך את גם מרוויחה ביטול של מי הרגליים, ככה את יכולה לברך ולהתפלל. למה זה מעניין? אתם רואים שנשים באשכנז בירכו והתפללו, והיה להם את הבעיה הזאת בשבת, פנו לרבנו תם, והוא מצא להם פתרון. כן, כדרכם של חכמי אשכנז, שרואים שם שתפילות וברכות אצל נשים היה הדבר מצוי, ופה זה מקום שבו זה מתחבר עם הלכות שבת והלכות תפילה. כן, תודה מאוד מאוד מעניינת. רי חלק על רבנו תם ואמר, אין נראה לי. שרי מתכוונת לתאר הלכלוך, בדרך החיצה וליבון, הווה זה הכי נוח. אומר רי, שנייה, זה אולי לא כביסה שמוציאה את הבגד נקי, אבל זה כן משהו שמתהר כדי להתפלל. אז לדעתי, זה כן כיבוס וליבון. בואו נראה את כל הנקודות שעלו בתוספות, כי באמת זה תוספות מאוד מאוד עשיר, גם במה זה הגזירה של שם הישחות, מתי היא עובדת, מתי היא לא עובדת, מה הבעיות בכלל בשחיתה, וכל מיני חידושים לגבי מלאכת מלבן. אז נאסוף את כל הנקודות שראינו, כדי שנחזיק אותם ביחד. מה היו הדברים השונים שתוספות חידש לנו לגבי ליבון? אז קודם כל, תוספות אמר, שיש שחיתת בגד במים, ויש שריעת בגד במים, ויש גם משקיעים אחרים. בסדר? אם אנחנו סוחטים בגד ממים, אז אנחנו עוברים על איסור תורה של מלבן וגם של מפרק. מלבן כי אני מנקה את הבגד, מפרק אם אני מעוניינת במים. בגלל שמה שבני האדם עושים זה בדרך כלל ככה מנקים בגדים, אז גזרו חכמים לא להשרות אפילו בגד במים, שמא תבוא לסחוט אותו. גם שריית בגד במים היא מלאכת מלבן, אבל הדבר הזה הוא נכון רק שהבגד הוא נקי, וגם רק שמדובר במים נקיים ולא במים מלוכלכים. במשקים אחרים אין לנו בעיה של מלבן לפי התוספות, אבל יש לנו בעיה של מפרק. בגלל שאין דרך בני אדם באמת לעשות את הדבר הזה ולפרק, כן, לקחת משקאות ולהעביר אותם דרך הבגד, שמה אין גזרה. אז נסכם עוד פעם, שריעה במים אסורה רק אם הבגד מלוכלך, ורק אם זה דרך ליבון ולא דרך תינוף. אלה הם הדברים שתוספות חידש לנו ביחס לאיסורי תורה. איסורי תורה שמלבן הם רק בבגד מלוכלך ולא בבגד נקי, ורק דרך ליבון ולא דרך תינוף. עוד חידוש שהתוספות חידש לנו, שהנושא הזה של גזירת חכמים, חוץ מהדברים הפשוטים שגוזרים רק במקומות שבהם האנשים חוששים, הם יבואו לעשות את זה, כי זו דרך האנשים לנקות, אנחנו גם לא גוזרים במצוות, במצווה שני, במקום הוא של הנידה, ושל הולך להקביל פני רבו ברגל, אז אנחנו לא גוזרים כי היא מצווה שני. אז למדנו גם לגבי גדרים של גזירות חכמים, למדנו שחכמים גוזרים רק שדרך פני אדם לעבור על האיסור, ושהם לא גזרו שמדובר על מצווה, ודבר אחר אנחנו למדנו שכל הבעיה בשחיתה היא, לדעת התוספות, או מפרק, או מלבן, וגם בתוך מלבן צריך לשים לב, אם הבגד מלוכלך, אז גם שריעה תהיה אסורה. אם הבגד נקי, אז שריעה לא תהיה אסורה.
אם הבגד מלוכלך או אם הוא נקי, יהיה אפשר גם להשרות אותו בדברים מלוכלכים, ולכן יהיה אפשר לקחת מטלית שיש לנו בבית ולנקות איתה שולחן או דברים שנשפחו בשבת, כיוון שזו דרך תינוף ולא דרך ליבוי. מלבד זאת ראינו מחלוקת מאוד מעניינת סביב רבנו תם בביטול מרגליים לתורך התפילה. רבנו תם אומר, הביטול הזה הוא לא מלבן, ורי אומר, סליחה, גם בביטול של מרגליים יש לנו פה מקצת קיבוס. כאמור, מה שאנחנו למדנו עד עכשיו זה שיטת התוספות, נכון? כדי לראות מה מתוך כל זה התקבל להלכה, זה צריך לעשות את עבודה בשולחן ערוך, אבל לפחות יש לנו פה כמה יסודות מאוד חשובים לגבי איסור סחיטה, גדריו, וכמה חידושים לגבי קיבוס לשיטת התוספות. תודה רבה שהייתם איתנו, ואני מקווה שהתוספות הזה יעזור לכם גם להתמודד עם הדפים הבאים, קוף י' ג', קוף למד ט', ועם סוגיות אחרות, יומה, ביצה, זבחים, וכל זה בתוספות היפה הזה, אי מסוחרייתא דנזיאתא. להתראות.